זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, את משגעת לי את הלב. זה לא נורמלי מה שאת עושה לי, אני אותך כל כך אוהב. מה העניינים אלירז? בסדר גמור, מה שלומך? מעולה, שער לפנאי פלוס, ואנחנו גם ביום הולדת שלך היום, מזל טוב. נכון, גם יום הולדת, תודה רבה. ומפה אתה ממשיך לחגיגות? לא, אני לא טיפוס חוגג, אחותי. לא, החגיגות שלי יכולות לי... שהתפרעתי, זה מסעדה. לא לכיוון... התבגרתי, אני בן 31 כבר. בוא נדבר על גולדסטאר, התוכנית החדשה שלך. בואי נדבר. מה קורה פה? איך היה בצילומים? מדהים. זה לא סוג של גיטנה, בגדול. בכלל כל הליהוק, כולם אנשים טובים מבסיסם, זאת אומרת. ויותר... ברגע שיש אנשים טובים מבסיסם, מצחיקים מבסיסם, כיפים, מפרגנים מבסיסם, ומה שנשאר לך זה ליהנות. לשאוף למצוינות. באימונים ובמשחקים. הגענו למקום מקסים, באמת, באמצע המדבר. אין כלום, כלב. אני מרגיש כמו עלי בבא. חובה לראות. איזה מין שחקן כדורגל אתה? ברמת השכונה, ברמת המגרשים הקטנים, אני בסדר. אני חובבן פלוס. שזה טוב, הפקעת כמה גולים? כן, אבל יותר בישלתי. הייתי יותר תפקיד מרכז שדה. לפי מרכז שדה, אנחנו צריכים לדאוג גם להגנה וגם להתקפה, אז אין לנו כל כך הרבה זמן לעשות את זה. אז זה בסדר, אנחנו מפרגנים לאחרים. מי באמת הולך להפתיע אותנו בתוכנית הזאת? אחד מוצא חינוי זו הפתעה, אבל גם תהנו ממנו. הנה על רבק ג'אבר, הביצים שלי. נפתח. צחי, זה דגל שלנו, של המדינה. בסדר ועשיתי. ג'קי מנחם היסטרי, הורס, אין פריים שלא תבינו שמדובר באיש גאון. צביקה פרינצסה קצת, התחתן, ואני מקווה שזה יעבור לו. ומי היה הכי תחרותי, הכי חמום מוח? אני חושב שאני הייתי די עצבני, אבל רק במגרש. במגרש מותר. אבל התעצבנתי בקטע חברי. שנה חדשה בפתח, גם יום הולדת. יש החלטות לשנה החדשה, דברים שאתה רוצה להשיג? רדיו, תוכנית יומית יש. שעתיים כל בוקר 8 עד 10, רדיו לב במדינה 91 FM, 24, תוכנית צהריים 2 עד 4 מדי יום. נשמע הרבה דברים. מספיק, כן, זה 4 שעות שידור חי ביום. מה אפשר לאחל לך ככה לסיום? בא לי קצת אספרסו ארוך. סיגריה, 5 דקות, הפסקה. אנחנו נסיים בזה. תודה רבה אלירז. תודה רבה לך.